ביו-פיזיקה ומדעי היהדות, ואילו את התואר השני למדה אצלנו במחלקה, וכתבה את עבודת התזה בהנחיית דוקטור אבי שמידלון. כותרת העבודה, חי, צומח ודומם, מדרשי ההגדה העוסקים בבריאת הצמחים, המאורות ובעלי החיים בראי הפייטנות הקדומה. אגב, העבודה זכתה בציון 100, ואת עיקרי ממצאיה תציג אור בהמשך. אור, בבקשה. הזוכה השנייה שאני מתכבדת להזמין לקבלת הפרס על שם פרופסור שרה הלפרין היא גברת חגית רייכה. חגית נשואה להוד ואימא להלל בת השנתיים, הספיקה גם היא לא מעט בשנותיה הקצרות. היא עסקה בשליחות ציונית במוסקבה, למדה לתואר ראשון בספרות עם ישראל ובלשון עברית כאן באוניברסיטה, לימודים שאותם סיימה בהצטיינות. לאחר מכן הייתה מורה במסגרת תוכנית חותם, המסיבה הסטודנטים מצטיינים להוראה בפריפריה, מה שללא ספק מתחבר לפרופסור הלפרין. כיום סטודנטית לתואר שני בספרות, רכזת פרויקט פרח בעיר מודיעין ועורכת לשון. את עבודת המאסטר שלה שנכתבת בהדרכתה של דוקטור ורד טוהר, היא כותבת בנושא סיפור גירוש הדר בראייה דיאכרונית, היבטים בעיצוב דמותה של הגר בגרסאות סיפור יהודיות כבסיס פרשני ומחשבות ראשוניות על מחקרה נשמע ממנה בהמשך. חגית, בבקשה. וכעת אני מזמינה את אור משיח לשאת את הרצאתה בנושא סיפורי בריאה בין מדרש לפילות. בבקשה. בעת העתיקה, פייטנים שילבו רבות את סיפור בריאת העולם בפיוטיהם. אחד מהפייטנים הקדם קלאסיים במאות הרביעית והחמישית, דרך פייטנים הקלאסיים שבתקופתם בעצם תבניות הקבע של הפיוט נקברו. ועד הפייטנים המשתייכים לפייטנות המזרחית המאוחרת שהגיעה עד למאה ה-11. סיפור בריאת העולם שולבו בסוגי פיוטים רבים ומובנים בסדרי עבודה של יום כיפור, בקדושתאות לשבועות ושבתות לפסח ושמיני עצרת ויוצרות וקרובות לשבתות בהן נקראה פרשת הבריאה. ביצירתם, הפייטנים הרבו לא להתבסס רק על המקרא. הם שילבו רמזים גלויים יותר או גלויים פחות בספרות המדרשית הענפה בעצמנם. הם עשו זאת בהתאם לרעיון שמצאו לנכון להביא בפיוט. מלבד לשבץ את מדרשי הגדה ככתבם וכלשונם, ניכר כי הפייטנים מתייחסים לרעיונות המדרשיים בדרך אחרת. הם משנים ומוסיפים פרטים, או אפילו מחדשים רעיונות בתוך הרעיונות המדרשיים, על מנת להתאים את היצירה להשקפת עולמה. בעבודת התזה שלי חקרתי את הדרך שבה מדרשי ההגדה המתייחסים לבריאת המאורות, הצמחים ובעלי החיים, שולבו בפייטנות הקדומה. מה עם מדרשי ההגדה שהופיעו רבות בפיוט? מה לא הופיע כלל? כיצד שולבו מדרשי ההגדה בפיוט? האם ברמז? האם בפרפרזה? האם ישנו מעבר בשפת הלשון משפה מדרשית פשוטה יותר לשפת הפיוט? ומעל הכל, מה עם השינויים שנעשו באופן מכוון על ידי הפייטנים על מנת להביא רעיונות מדרשיים חדשים לתוך היצירה הפייטנית? אני רוצה להביא בדקות הקרובות דוגמה אחת לגלגול של מדרש אגדה כזה מהטקסטים המדרשיים אל הפייטנות, ולהציג כיצד פייטנים לוקחים רעיון מדרשי ומדגישים בו אופנים המתאימים לתפיסת עולמם שלהם. סיפור הבריאה המקראי פותח כך: בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום
ורוח הרי מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. כלומר, הדבר הראשון שנברא הוא האור. וסיפור הבריאה ממשיך ומספר לנו בימים השני, השלישי, וביום הרביעי לבריאה נאמר ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטן לממשלת הלילה ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ. ומשני התיאורים האלה הסמוכים כל כך בסיפור המקראי, נשאלת השאלה למה בעצם היה צריך לברום מאורות אם הדבר הראשון שנברא בעולם הוא האור? או שאלה אחרת שאפשר לשאול, בהסתכלות על העולם שלנו, אנחנו רואים את המאורות, את השמש, את השמש, את הירח, את הכוכבים, איפה האור הראשון הזה שקראנו עליו? אל תוך השאלה הזאת נכנסים מדרשי האגדה ומציגים תשובות. כך לדוגמה במדרש פרשית רבה, פרשה ג' נכתב, ויקרא אלוהים לאור יום. אורה שנבראת בששת ימי בראשית, להאיר ביום אינה יכולה, שהיא מכה גלגל החמה. ובלילה אינה יכולה, שלא נבראת להאיר אלא ביום. ואיך אני? נגנזה. והיא מתוקנת לצדיקים לעתיד לבוא. כלומר, אומרים לנו הדרשנים, ישנו כפילות בעולם בין המאורות ובין האור הראשון. והאור הראשון ביום גורם לשמש להיראות כהה מאוד, כי האור הראשון מאוד מאוד בהיר. בלילה אין את המקום שלו, כי בלילה יש חושך. ומאחר והכפילות הזאת לא מתאימה לגור בכפיפה אחת, האור הראשון נגנז. ולעתיד לבוא צדיקים ייהנו ממנו. מדרש נוסף שדן באור הגנוז נמצא גם הוא בראשית רבה בפרשת י"ב. והוא מתייחס לסיבה אחרת לגניזת האור. אמר רבי יהודה בר סימון, אותה האורה שנברא בעולם, עמד אדם הראשון והביט בה מסוף העולם ועד סופו. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא מעשה דור אנוש ומעשה דור המבול ומעשה דור הפלגה שהם מקולקלים, עמד וגנזו מהם, שנאמר באיוב, וימנע מרשעים ארון. כלומר, כמותיו הפיליות של האור הראשון, שאדם יכול לראות בו מסוף העולם ועד סופו, ראה השם את הדורות הבאים שיגיעו, הדורות הראשונים, שמעשיהם היו מקולקלים, מעשיהם היו לא טובים. ולכן נגנז האור, כי לא ראויים בני האדם לאור הראשון הטוב הזה. יש לציין כי למעט המדרש הראשון שהבאנו, שמביא את הסיבה לגניזת האור בעניינים פרקטיים, כל המדרשים, בין הראשוניים והן המדרשים המוקדמים, מדרשי הרבה, פסיקתא דרב כהנא, תנחומי למדנו, פרקי דרבי אליעזר וכו', וגם המדרשים המאוחרים, אני מתרגשת אצלך, בכל עת שעוסקים בגניזת האור, תמיד מציגים את האור כמשהו שנגנז מאחר במעשה האדם המקולקלים. ולכן יש לגנוז את האור שמי שראוי לא ייהנה ממנו, אם זה הקדוש ברוך הוא או הצדיקים לעתיד לבוא. עכשיו נראה איך הפייטנים לקחו את הרעיון הזה והשתמשו בו. מצאנו בסדר העולם אזכיר בגבורות אלוה, אזכיר בגבורות אלוה לפייטן יוסי בן יוסי, המאה השישית לספירה, גמר להעלים אור שבעתיים וערך נרות למשול ביום ובלילה. כלומר, יש כאן התייחסות לגניזת האור, העלמתו, כלשון הפיר, אבל ללא התייחסות לשאלה למה הוא נגנז או למה הוא משמש. גניזת האור מופיעה גם בפיוט השוחח עם פעולותיך לפיתם משולם ברקלונימוס במאה העשירית באיטליה. גאה קראת להעיר עייפה, גאה דרכך בשערה וסופה, גללתו ועוצפן לנוחלי צרופה, גנוז למו לטל ולתרופה. ובצירוף גללתו ועוצפן לנוחלי צרופה, הוא מדבר על גלילת האור, על גניזת האור, לצדיקים, לעתיד לבוא, למי שתורת השם היא נחלתם. וגם כאן הרעיון המדרשי הזה, שהאור נגנז בגלל מעשה האדם המקולקלים, בכלל לא מופיע. שני הפייטנים האלה הם לא יוצאי דופן. כל היצירה הפייטנית לא מתייחסת
לרעיון המדרשי הזה שמעשה בני אדם הם קולקלים. ויש בזה גם סוג של היגיון, בזמן תפילה זה לא משהו שנוח להזכיר. אבל פייטנים כן הוסיפו נופך אחר למדרש הזה. הם השתמשו בו באופן אחר. כך למשל, פיוט נוסף לפייטן יוסי בן יוסי, אז בדעת חקר, שמדובר פה מה נאמר לפני בריאת המאורות. חישב להעלים אור ואימו ישכון, ואיך ימששו באופל יצורים אשר יצר. חק לפיד ליום ונרות לישון, נתיבם יכירו גבול בל ישיגו. כלומר, הפייטן אומר, אלוהים רוצה להעלים את האור הראשון? לא משנה למה, אבל הדגש הוא על מה קורה לבני האדם לאחר העלמתו של האור הראשון. מה קורה לנבראים? מה קורה לכל מי שנשאר באפלה לאחר גניזת האור? לכאן נכנסת המחשבה לברוא את המאורות למען הנבראים בעולם. גם בסדר העולם, אקרא בגרון, הרעיון הזה חוזר. דיברת יאי מאורות, כוכבים ומזלות מהירות, דלתיים ואשנבי דירות, פתחת קורא הדורות. הדורות, איך יגששו ובחושך ימששו. הורית שני גדולים וחוששו ולרוץ ורשו. כלומר, בשני הפיוטים האחרונים שראינו, הפייטן לא מתעסק בסיבות לגניזה, כמו שעושים המדרשים, אלא בתוצאות שלה. מה קורה לבני האדם? מה איתם? איך הם הסתדרו בעולם שהוא חשוב? הדגש אינו על העתיד לבוא או על למה נגנז, אלא על החיים הנוכחים. יש בחירה של הפייטן להעמיד במרכז את העם, את האכפתיות של הערב רואה ואת הסיבה שבשלה נבראו המאורות. הבחירה של הפייטן לעסוק באור הגנוז בדרך שונה מהאמור במדרש, התיאור החי הזה של חשיכה המוחלטת, החוסר אונים של נבראי העולם במצב חשוך, מקיימת את דבריו של אריסטו בפואטיקה שלו, ספר שתורגם בידי פרופסור שרה אלתריה. אני מצטטת את תרגומה. המשורר צריך לבנות את העלילות ולאבדן במילים כשהוא רואה אותן לפני עיניו עד כמה שאפשר. שהרי בדרך זו, כשיראה את המעשים בצורה חיה ביותר, כאילו היה נוכח בשעת העשותם, יוכל למצוא את המתאים, ופחות מכל יהיה עלול לא להבחין בסתירות. אומר אריסטו בפואטיקה, ומחזה האיש שכותב מחזה, הוא צריך לדעת מראש איך התמונה תראה על במת התיאטרון. וברגע שהוא יודע איך התמונה נראית על במת התיאטרון, הוא יודע איך הקהל יגיב עליה. אבל כאן, הפייטנים לא חזו רק את התמונה שהיא על... לא חזו תמונה על במת התיאטרון, הם חזו בעצם את הציור שמציירים קוראי הפיוט או שומעי הפיוט בזמן... בדמיון שלהם. הם למעשה הציגו באופן כל כך חי את העולם שלאחר בריאת המאורות, והתיאור הזה, תיאור החשיכה של גניזת האור ובריאת המאורות באופן הזה שהוא משולב, זה בעצם המצאה של פייטנים על שלד שהוא מדרשי. הפייטנים מתייחסים לא לסיבה אלא לתוצאות, ויש כאן גם אופי שהוא ציורי. הפיכת המדרש היא ציורית. הבחירה הזאת היא לא סתמית. זאת אומרת, אין כאן רק ציור. יש כאן מחשבה על העובדה שבסופו של דבר הפיוטים האלה הם טקסט ליטורגי, הם נאמרים בזמן תפילה בבית כנסת. עכשיו, בזמן של תפילה, יש צורך לא להתעסק בדקדוקי העניות שלו נגנז מסיבות כאלה וכאלה, והוא נגנז לצדיקים לעתיד לבוא, אלא היום בימינו, אנחנו מסתכלים ואנחנו, בואו תראו את הקשר, הוא אומר המאזינים, בואו תראו את הקשר בין האל אליכם, עד כמה אכפתיות יש לאל כלפיכם. תראו כמה אכפתי האל נברא שראה כמה יקשה עליכם לחיות בעולם חשוך וברא את המאורות.
הפייטן בעצם מחזק פה את הקשר בין הבורא לבוראה ומעורר רגשות של הכרת תודה. אנחנו ראינו עכשיו איך הפייטן לקח, התייחס לגניזת האור, לא תוך התייחסות לרשעים שלא ראו להם האור או לצדיקים שלעתיד לבוא ינחלו אותו, אלא באופן מושכל, בשונה מהמדרש, הוא מציג את התוצאות, את הפן האנושי, את הוא שם את האדם במרכז, את הבריאה במרכז, והוא מביא לרגשות הכרת תודה בקרב הקהל. הוא יוצר בעצם חוויה רגשית בזמן התפילה. זאת אומרת נהדרת לומר תודה למחלקה, פרופסור אנדרו מונסון, למשפחה כמובן. תודה רבה. להודות לכמה אנשים. אני מודה למשפחתה של פרופסור שרה אלפרין, זכרונה לברכה, על תמיכתם המחקרית ועל ידידם. אני שמחה שזכיתי לקחת חלק בהנצחת שמה של פרופסור שרה אלפרין, שלמרות שלא הכרתי אותה בעצמי, פועלה בתחומים רבים, תחומי החינוך והמחקר, ומחקריה באושר יצירתה למודל לחיקוי בעיניי. תודה רבה לראש המחלקה, פרופסור תמר וולף מונזון, על השקעתה בקידום תלמידי המחקר, ועל שבחרה לתת לי את ההזדמנות הזו. ברצוני להודות למנחה שלי, דוקטור ורד תואר, על העזרה הרבה שהיא מושיטה לי בכל עת, על נכונותה לייעץ ולסייע, ועל ההנחיה המקצועית, הנעימה והמדויקת. אני שמחה מאוד שבחרתי לעסוק בנושאים החשובים והמעניינים שאציג כאן, ומודה לכל מי שסייע לי ופתח לי צוהר לתחום המרתק של חיפוש גרסאות ציפור, עיון בהן ולימוד מתוכן. עוד אציין כי אני נמצאת בשלבים ראשוניים של עבודת המחקר, ואין בידי עדיין נמצאים חד משמעיים. נושא המחקר שלי הוא היסטים בייצוג דמותה של הגר בגרסאות סיפור יהודיות כבסיס פרשני. אני עוסקת בסיפור גירוש הגר ובוחנת אותו מפרספקטיבה תמטולוגית. כלומר, העיון בסיפור נעשה על סמך ניתוח השוואתי של 51 גרסאות של הסיפור, שהועלו על הכתב מהמקרא ועד ימינו. גרסאות שנמצאו בספרים החיצוניים, במדרשים, באלקוטים, בספרות המוסר ובספרות המודרנית. עושרם וגיוונן של הגרסאות הללו עמוק ביותר. יש ביניהן גרסאות שהן סיפורי מעשייה, שירים, בלדות וגם עיבודים לילדים. בחרתי לעסוק בגרסאות האלה משום שהן משקפות תהליכים פרשניים שהתקיימו והתפתחו בתרבות היהודית בתקופות שונות. גרסאות הסיפור מהוות בסיס לבחינת דמותה הספרותית של הגר, כפי שהיא משתקפת מעיניהם של כותבי הגרסאות בכל דור. שורשיו של הסיפור היהודי נעוצים במסורת המקראית, ומשם התגלגלו והתפזרו במהלך הדורות לארצות שונות. כל סיפור תעד אמונה או תפיסת עולם של כותב, והיו ברצף של גרסאות רבות לאותו הסיפור עצמו מעמיד תמונה כוללת המשקפת את תודעתו של היחיד ואת תודעתו של העם. אציג לפניכם כעת את גרסה של ישראל לבנר שחולקה לכם עכשיו, ואדגים על פיה כמה עניינים. זו גרסה שאני מאוד אוהבת, היא בין הראשונות שמצאתי, ואפשר ככה ממש לראות בה כל מיני דברים מאוד מעניינים. היא פורסמה ב-1898 בספר כל אגדות ישראל, אקדים ואומר כמה מילים על המחבר. ישראל בנימין לבנר היה מחנך, מחבר ספרי לימוד ומקראות, סופר ילדים ונוער, מתרגם ומעבד. הוא פעל בסוף המאה ה-19 ברוסיה, והוציא כמה ספרים שהפכו לנפוצים ונמכרים מאוד. הספר שבו מצויה הגרסה הוא הספר כל אגדות ישראל,
שבו סיפר וסידר לפי סדר כרונולוגי אגדות חז"ל בלשון מקראית. סיפור גירוש הגר מופיע שם לאחר כמה סיפורים העוסקים בהולדת יצחק, וזה הסיפור. מוחלק לשני חלקים. ישמעאל ויצחק. ותרא שרה את מעשה ישמעאל, והנה הם רעים מאוד, ותאמר אליו, היטיב בני את דרכיך, ומצאת חן בעיני אלוקים ואדם. ולא שמע ישמעאל את דברי שרה, וילך בשרירות ליבו. ותאמר שרה בליבה, אבא אשמור את יצחק בני, ושמתי עליו עיני, פן ילמד את דרכי ישמעאל, והיה כמוהו. ויהי היום, ותרא שרה, והנה הביא ישמעאל פסל, ויצחק איתו לפני יצחק. ותגער בו שרה ותאמר, אל תעשה עוד כדבר הזה, פן תגורש מן הבית. ויבוא ישמעאל ויקח את הפסל ויוציאהו מן הבית ויטמינהו. ויהי היום ויאמר ישמעאל אל יצחק, אבא נלך שדה לסוח. ויאמר יצחק, טוב, אנוכי אלך. ויהי גבוהם השדה, ויקח ישמעאל חיצים ויור אל יצחק. ויאמר יצחק, אחי, מדוע תעשה לי ככה? ויען ישמעאל ויאמר, הלא מצחק אני. וישמעאל עשה את הדבר הרע הזה בצדיעה, כי אמר, הרגה את יצחק, וירשתי אני לבדי את אבי. ויוודע הדבר הזה לשרה, ותתחנן אל ישמעאל לאמור, שוב הבני מדרכך הרעה, וחיית אתה ויצחק בשלום יחדיו, ועטיבותי עמך, ואהבתיך, כאשר תאהב האם את בנה. ולא שמע ישמעאל בכל תחנוניה, ולא לקח את דבריה הטובים בליבו, ויצד את נפש יצחק לקחתה. ותחרד שרה מאוד, ותבוא לאברהם ותאמר, גרש את ישמעאל כי אומרו להרוג את יצחק בנם. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. ויאמר השם, כל אשר תאמר אליך שרה אשתך, שמע בקולה. צדק ומשפט. ויתן אברהם לאגר לחם וחמת מים, וישם את ישמעאל על שכמה, ותלך הגר המדברה. ויהי כאשר החלה לבקש פסילים להשתחוות להם, ויחלו פתאום המים מן החמת, ולא היה לנער לשתות, ויהיה פחיל גדול. ותשלח אותו הגר תחת אחד השיחים, ותשב לה מנגד. כי אמרה, אל אראה במות הילד. והתפלל ישמעאל אל השם לאמור, אנא, השקני נא, ואל אמות בצמא, כי אין מר מהמוות הזה. וישמע השם את תפילת ישמעאל, ויאמר לעלות לו באר מים. ויהי ברגע הזה, והתייצבו המלאכים לפני השם, ויאמרו, אדון כל העולמים, למה תגדיל את חסדך עם ישמעאל? אל ירא מאוד לבניך וימיתם בצמא כאשר יבלו מארצם. ויאמר השם, אגידו נא לי, מהו ישמעאל אתה? הצדיק עם רשע. וינו המלאכים ויאמרו, צדיק הוא ישמעאל כי עודנו נער, ולא ידע מאוס ברע ובחור בטוב. ויאמר השם, לכן תדעו, כי לא ישפוט השם את בני האדם כמעשיהם אשר הם נכונים לעשות, כי אם כמעשיהם אשר הם עושים עתה. הגרסה הזו כמובן מפורטת הרבה יותר מהגרסה המקראית, והיא עונה כמה שאלות העומדות בבסיס הסיפור. מדוע גרשה שרה את ישמעאל? בסיפור המקראי אין תשובה ברורה ומוחלטת, ואילו לפי גרסה זו הגירוש היה הכרחי. יחסה של שרה לישמעאל, גם הוא העסיק רבות את הפרשנים וכותבי הגרסאות בכל הדורות, וכאן ברור מה רצה המחבר לטעון. גם סוף הסיפור, החלק שבו המלאכים מתערבים בהחלטתו של אלוקים נותן תשובה לשאלה שהעסיקה כותבי גרסאות נוספים. מדוע אלוקים הציל את ישמעאל? הסיפור נגמר בקביעה לקוחה מן המדרש שהפכה כאן למוסר השכל מעניין. אלוקים שופט את בני האדם לפי מה שהם עושים כעת, ולא לפי כוונותיהם העתידיות. ייחודו של סיפור גירוש הגר מצוי בשני עניינים עיקריים. האחד, בעצם היותו אירוע מעצב, המכונן את הקשר המורכב, הקיים מימי בראשית, בין האומה היהודית לבין האומה האחרת שיצאה מאברהם, האומה הישמעאלית. אירוע זה השפיע על תודעת היחסים בין האומות, שהתחילו מיחסים אנושיים בין דמויות בתוך המשפחה הגרעינית. העניין השני שמייחד את הסיפור הוא עצם הופעתו בתורה, מה שגרם לפרשנים רבים וכותבי גרסאות שונים בכל התקופות לראות בפרשנות לסיפור זה דבר הכרחי, משום שמצד אחד אין להתעלם מהסיפור, שכן הוא כתוב בתורה, ומצד שני, כיצד אפשר להניח לו להציג את גיבורי התרבות שהם אבות האומה באור שלילי. הצורך בפרשנות, אשר תיישב את הקשיים שמעלה הסיפור המקראי, גרם לכך שהסיפור זכה להתייחסות דרשנית ופרשנית רחבת היקף
מתקופת המקרא ועד ימינו, ועורר סערה סביב השאלות המוסריות והאנושיות העולות ממנו, ובד בבד ניסיונות ליישב את הקשיים באמצעות הוספת פרטי מידע חדשים שישלימו את הפערים שנוצרו בטקסט המקראי, שהוא כדרכו קצר, תמציתי ואינו מרבה לפרט. הוספת פרטי המידע מתרחשת סביב שאלות רבות, חלקן טכניות וחלקן מהותיות. גם השאלות הטכניות לכאורה נשאלו מתוך רצון להגיע לתובנות עמוקות יותר לגבי עניינים חשובים בסיפור. התשובות שניתנו לשאלות אלה, באמצעות כתיבה מחודשת של הסיפור בכל גרסה וגרסה, הן ביטוי לתפיסת העולם של כל כותב. לכן הסיפור על גרסאותיו השונות פותח צוהר להביט בעברה של התרבות היהודית ובתהליכים הנפשיים שהגרסאות מבטאות. בעבודתי אני מתמקדת בדמותה של אגר, שמעוצבת בגרסאות הסיפור בצורות שונות ומתפתחת לשלושה כיוונים עיקריים. הכיוון הראשון הוא הצגת אגר כאויבת, זרה, המאיימת בהפרת האיזון המשפחתי של אברהם ושרה. כיוון זה מציג לרוב באור חיובי את אברהם ושרה, ומעמיד אותם במרכז העלילה, תוך פיתוח רב של דמויותיהם. הכיוון השני שמתפתח בגרסאות הוא הצגת אגר כקורבן, קורבן של נסיבות חברתיות או של בעלי כוח ספציפיים שאינם מתחשבים ברצונותיה. לכיוון שלישי, העולה מגרסאות רבות, הוא הצגת דמותה של אגר כבעלת נס, לעתים בזכות עצמה ולעתים בזכות אדם אחר. ההבחנות הללו התאפשרו בזכות מתודולוגיה המעמידה רצף סיפורי, כרונולוגי ודיאכרוני פנים תרבותי. ההיסטים בעיצוב דמותה של אגר בגרסאות מלווים כמובן על ידי שינויים גם בעיצובן של שאר הדמויות בסיפור. הדמויות הבולטות ביותר בסיפור גירוש אגר בניגוד למצופה הן בדרך כלל לא אגר עצמה, אלא דמויות אחרות. במקרים רבים זו שרה, יוזמת הגירוש. גרסאות אלה, שבה שרה היא הגיבורה הראשית, מנסות לענות על השאלה העומדת בבסיס הקונפליקט. מדוע בעצם החליטה שרה לגרש את ישמעאל ואיתו את אגר? קבוצת גרסאות זו עונה על השאלה באמצעות פיתוח רב של דמותה של שרה, העמקה בפעולותיה ובהבעת מחשבותיה, תודעתה הפנימית ומניעיה, שבתורה אין פירוט על אודותם. גם דמותו של אברהם מתפתחת מאוד בגרסאות השונות. לעתים מוצגות מחשבותיו ושיחותיו עם אלוקים. ישמעאל עצמו אף הוא דמות מעניינת. בגרסאות רבות הוא מוזכר בשמו בלבד, אך בגרסאות אחרות התנהגותו מפורטת ביותר, אולי כדי לתת הסבר בהיר ומוחלט לסיבת גירושו. לעתים הגרסאות מלוות במסע השכל שרצה המחבר לצרף לסיפור, אולי כתשובה לבעיות לא פתורות בסיפור, ואולי מתוך ניסיון להגן בטקסט מסרים שאין בהם. 51 גרסאות הסיפור שאני בודקת מציגות כמובן באופנים שונים את אגר על רקע שאר הדמויות. השינויים בעיצוב הדמויות הם תוצר של הלכי רוח אישיים, של מאבד או מוביל לדפוס, אך הם גם ביטוי לרוח המקום והזמן. פריסה דיאכרונית שיטתית של המופעים התרבותיים של התמה הספרותית הם מקרה בוחן לאופן שבו התרבות משמרת ומעצבת את הסיפורים המכוננים שלה. אני מודה לכולם. אני רוצה להודות יותר למשפחת צור הלפרים על הנדיבות ועל ההכרה על חשיבות עיבוד לימודות המחקר שלנו, ואני חושבת שמהמעט ששמענו אפשר להרגיש את הפוטנציאל. אני מבקשת להודות לסופר אהרון אפלפר ולפרופסור מרון איזקסון, למשורר, וכמובן לפרופסור הלל ברזל, ותודה גדולה לכולכם שבאתם.